היום בזאת השם שיעור שני, בעניין של המכונות גילוח. אני מקווה שנגמור את הכל היום. כי אני אגיד לכם משהו, כי באמת הנושא הזה הוא נושא... עמוק מן הים. מה זה עמוק? עדיף לגדל זקן וזהו. אתם תכף תראו את המורכבות של השיטות. זה בסדר, עוד אחד, יופי. אז מישהו זוכר איפה הגענו פעם שעברה? כי שכחתי להביא את המקורות של פעם שעברה ונדמה לי שלא סיימנו אותם. אז מה שקורה, אני אגיד בעל פה את מה שפעם שעברה ככה אולי רצנו, כי זה מאוד מאוד חשוב, בסדר? הבאנו את החתם סופר את החתם סופר, שהחתם סופר אמר שהוא אמר זה מה שמות החיה זה אמר, מי שזוכר, הוא אמר ממה נפשך? הוא אמר ממה נפשך? אם אתה אומר שבפעם הראשונה זוכים אחד שרצה לגלח בשלבים, אם הפעם הראשונה שאתה מוריד עם המספריים אז לא נשאר כלום, אז עברת. אז עברת. אם כן נשאר, אז בפעם השנייה שאתה עובר עם אתר, אתה עובר. אז יוצא לפי החתם סופר שבעצם, הוא אומר, התוצאה נאסרה, מה זה משנה איך אתה מגיע לזה? אם הגעת לתוצאה שמוגדרת השחתה של השערה, אז הכל אסור. גם אתה מסופר. אחר כך, בדעת הרמב״ם, יש סתירה. הרמב״ם, מצד אחד הרמב״ם אומר בתשובה, מכיוון שאין לכם את זה, כי זה בדף הקודם, שכחתי להבין, מחילה שוב אני מבקש, אז הרמב"ם בתשובה סימן רמ"ד כותב שמותר לכתחילה לגלח את פאות הזקן במספריים. כך הוא אומר. אבל בהלכות עבודה זרה, הרמב"ם אומר לשון אחר, הוא אומר, אם גילח זקנו במספריים, פטור. מה זה פטור? עוד אסור. מה שמדרבנן יש איסור. אפילו לגלח את הזקן במספריים. יש פה סתירה בדעת הרמב״ם. סתירה. בתשובה רמב״ם אומר שהוא מותר לכתחילה. בהלכות הוא כותב שפטור. יש פה שלוש גישות איך להסביר את הסתירה ברמב״ם. מרן בכסף משנה כתב, וגם בבית יוסף, בכסף משנה אומר, נראה דסריכא דלישנא דמתניתינא קט, ולאו דווקא, דלכתחילה אינה משאר. כלומר, הוא כתב פטור, אבל הוא באמת התכוון שמותר. יש דיון שהרמב״ם אומר פטור, כן? אז בדרך כלל שבהלכות שבת, תמיד שכתוב פטור הכוונה, פטור מחדת, אבל חייב מדרבנן. עשו דרבנן. כן? חוץ משלוש מקומות, ויש דיון בדעת ברמב״ם. בקיצור, כנראה הקצב משנה אומר, אז מה אם הרמב״ם אמר פטור? כוונתו? מותר. עכשיו, בבית הסף עם שתי עדות, אבל בשולחן ערוך, מפורש, ביורד עקוף פאה לסעיף י, אינו חייב להשחטת פאת הזקן אלא בטעם, אבל במספריים מותר אפילו כעין טעם. מספריים, אם עושים אפילו תוצאה של טעם, יהיה מותר. כך פסק השולחן ערוך. יש הבנות אחרות, ספר החינוך, מביא את הרמב״ם, ומביא את הסתירה ברמב״ם ואומר, זה לא קשה. איפה שהרמב״ם כתב שמותר לכתחילה, הוא דיבר על מספריים. איפה שהוא כתב שפטור זה מספריים, כן, טעם. יוצא שנחלק מרן עם ספר החינוך בדעת הרמב״ם, מה עדיף במספריים שעושים פעולה של טעם. יש עוד שביארו ככה בדעת הרמב״ם, שעזיב משנה ומעשה רוקח, מקשים על הבית יוסף הזה, אבל החידה, לעומת זאת, פשוט חיים שאל, דוחה את כל הקושיות שהגשו על הכסף, משנה. ויש עוד דעה, אני לא יודע מכל הדעה בדעת הרב, מוצא מה שנקרא עבודת המלך, שהוא אומר שהרמב״ם כתב פטור, ולא, למה? כי באמת מכר הדין מותר, אבל יש מנהג ישראל לא לגלח גם במקום שמותר במספריים כן טעם. למה? לא מצד גילוח, אולי מצד הבא חמה או מצד חוקות הגויים.
יש מי שאמר משום לא ילבש, אני לא יודע, כל מיני דברים צדדיים בדעת הרמב״ם, וזה לא נראה לי דברים עיקריים. העיקר בדעת הרמב״ם זה מחלוקת בין הבית יוסף ובין ספר החינוך. עכשיו, מרן, אנחנו עכשיו יודעים, התקדמנו בשלב. מרן פוסק שמספריים כאמתר מותר, לכתחילה. אפשר להתווכח עם מרן, אפשר להגיד איך הבנת ככה ברמב״ם, אבל ככה מרן כותב, על זה אין לנו שאלה, זה המזל. המזל הוא שמרן כותב מפורש שמספריים כאמתר מותר. כי אם הוא לא היה כותב את זה, היינו עושים שיעור. כאילו, זאת אומרת, אם הוא לא היה אומר שמספריים כאמתר מותר, אז היינו אומרים, היום אין לנו סיכוי לכאורה להתיר את המכונות גילוח. עכשיו, שמרן אומר שמספריים כאמתר מותר, באמת תמוע על מרן. עכשיו בואו ננסה להבין את הסברה של מרן, ובעקבות זה להגיע למכונות גילוח בעזרת השם. אבל מרן אומר שמספריים כאמתר מותר. באמת, באמת, לכאורה, החתם סופר צודק. לא לכאורה, החתם סופר, הוא דעה. הוא בא ואומר, תשמעו, התורה אסרה השחתה. אז מה זה משנה איך? מה מרן מתכוון? מה מרן מתכוון שמעון אומר מספריים כן תר ומותר? מה ההבדל בין מספריים כן תר לתר? מה ההבדל? אם שניהם עושים את אותה פעולת השחתה. אז את החתם סופר למדנו פעם שעברה, אז אני לא אגיד אותו עוד פעם עכשיו. בסדר, אבל זה מישהו שהחתם סופר אומר. אז יש שלושה דרכים לבאר את השולחן ערוך, שנראה אותם עכשיו. והדרך השלישית, כן, נחלקת לשש אפשרויות, בגלל זה זה טיפה מסובך, אבל תכף תראו שזה הכל דברים שמשתנים לך בשני. אפשר לבוא ולומר, כן, ההבדל בין מספריים כן תר לתר, זה בתוצאה. בתוצאה, זה באמת לא אותו דבר. באמת למה מרן מתיר מספריים כן תר? כי תר עושה תוצאה של השחתה ממש, ומספריים זה כן תר, אבל זה לא ממש עושה פעולה כמו של תא. אז אנחנו למדנו שיעור שעבר שבעניין של השחתה של תא יש מה? מחלוקת, מה זה נקרא השחתה של השערה, נכון? לפי התוספות, רק אם אתה משחית את השערה מהעיקר שלה, מהשורש שלה עברת. כן? אז יוצא שמספריים כאמתר הם לא מצליחים להוריד מהשורש. אבל תא מוריד מהשורש ומספריים לא. אבל לפי שיטת רש"י, ברוב הראשונים זוכרים, אמרנו, אם השערה נחתכת באופן שכבר אי אפשר את מה שנשאר לקרוץ בציפורת, אמרנו שזה גם ברשחתה, נכון? ואמרנו את הרמב״ם שאומר ששיעור זה כדי נטילת הזוג, זוכרים שהמספריים כבר יכולים לחתוך את זה. עכשיו, כשאנחנו באים לדבר על מכונת גילוח, מה אתם אומרים? איזה תוצאה זה משיג מהשלוש האלה? תוצאה שזה סמוך לשערה, סמוך לשור של השערה. אז לפי מי זה יהיה בסדר, לפי מי זה לא יהיה בסדר? לפי התוספות, כן, לפי רש"י זה לכאורה אסור. יפה מאוד, לפי התוספות יוצא, שמכיוון שלא השחתת את העיקר, אמרנו עוד ארבע שיעור שעבר, גם שמי שמגלח בתער, זה לא מוציא לו את השור שהחוצה, עובדה. אחרי כמה זמן זה צומח עוד פעם בשערות. לכוונה ממש סמוך לעיקר, נכון? ובמכונת גילוח היא לא עושה עד כדי כך. יוצא שלפי רש"י יהיה מותר, לא לפי רש"י, סליחה, לפי התוספות יהיה מותר, אבל לפי רש"י יהיה אסור. לפי הרמב"ם מנתח הרשמי שיהיה מותר, הוא הרי אומר שנטילת הזוג, או ראינו שאומר גם עם נזיר זוכים, שכל שאי אפשר לחוף את השיער להיקרה, זה כבר עכשיו שיש לו שיער. אם הולכים לפי הרמב"ם בהלכות נזיר בכלל, זה ברור שיש פה השחתה. אז יוצא שאם רוצים במכונת גילוח להתיר מהטעם הזה, זה רק לסמוך על דעת המיעוט של התוספות, ושהמכונת גילוח לא מצליחה להגיע לשור של התוספות, שזה לעקור את השערה ממש קרוב לשורש, כן. מה ההבדל בין אדם רגיל לנזיר? לא, אין הבדל, רק משם היה דיון מה זה השחתה. סתם, שם הרמב"ם גילה את דעתו. כן? ששם כתוב שלנזיר אסור לגלח את השיער בין בתער ובין במספריים. אז אותו דבר כמו לאדם רגיל, כאילו אותו איסור. לא, אבל לאדם רגיל מותר במספריים. זה בסדר? אבל הנזיר, יש לו איסור להתגלח. בכלל, אסור. הוא חייב לגדל את גר השיער ראשו. אז שם הרמב"ם גילה, מה זה נקרא? שהוא מוריד את השיערות שלו, הרי אם הנזיר יש לו זקן והוא מוריד קצת, זה לא בעיה, נשאר לו שיערות. נשאר לו, מכל שיערה נשאר לו שיעור.
אז לא נחשב שהנזיר עבר על, על גילוח. שהנזיר עבר על גילוח זה רק כשהוא הוריד את השערה שכבר אין לה שיעור. ואז הרמב"ם אמר, אם אפשר לכופף אותה לעיקרה, זה נחשב שאין לה שיעור. אז יש כאלה שרצו ללמוד מה ש... את ההגדרה של הרמב"ם בהלכות נזיר, גם לכל אדם אחר. אבל בסדר? זה לא ברור שזה ככה. כי אפשר לומר שבנזיר זה גדר מיוחד. אבל מה מיוחד פה? שלנזיר אסור אפילו שערה אחת. ויש דיון של, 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 כל, של עניינים אחים שהם קשורים בשתי שערות. ובשתי שערות יש משנה שראינו ששם יש שלוש דעות. קריצת הציפורת, נטילת הזוג, ו... ולחוב אותה לעיקרה, ושם הרמב"ם אמר, כדי נטילת הזוג. אז הרמב"ם אמר שם משהו אחר. טוב, בכל אופן, אני חוזר. המסלול הראשון, מי שרוצה ללכת ליתר, צריך לסמוך על שתות התוספות. דעת מיעוט, שאומר שמה זה נחשב השחתה רק כשמשחיתים ממש את ה... בעיקר עצמו, ממש בשור של העשרה, ובכל הגילוח לא עושה את זה, וטעם עושה את זה. מי שהקל וצרף את שיטת התוספות, כן, הורה לא להדק את המכונה לאור מדי. זה הפוסקים שאומרים לא להדק את המכונה לאור, כדי שלא יהיה פסיק רשע שאתה, נכון, שאתה ממש מוריד משהו, שזה יהיה משהו של, של רשע או של, של, של התורות. מי זה הדעות האלה? כן, דעו לכם שלרב עובדיה, אם אנחנו נראה עוד מעט, תיתן למיכאל גפנון, כן? אם נזכה לראות את זה היום, כי יש פה הרבה הרבה תשובות, ואני לא יודע כמה נזמיד עוד בפנים, הרב עובדיה כתב, ובאבי עומר, בחלק א', כן, הוא פרסם קונטרס על, הוא קרא לזה פיית הזקן, שם הוא מדבר על הנושא, והוא כתב את זה ממש בגיל צעיר, אבל אחרי הרבה שנים שהוא בא להדפיס את הספר, את הכרך הזה, אז הוא עבר על זה עוד פעם, והוסיף כל מיני דברים שכתבו, תחום בתחום, מבצום בדברים שבשנים יותר מאוחרות. אז הוא יום נראה את זה. אז הוא הזכיר את זה, הרב עובדיה, את הדעות האלה. אגב, אני חוזר רגע לחתם סופר, לפי החתם סופר אני חוזר, כל מכונות גילוח אסורות, זה ברור, כי הם עושות פעולה של השחתה. לפי, אלא, יכול להיות שאם לא מצמידים או משהו למעט התוספות, אבל הוא סובר שזה אסור, נגיד לכם עוד מי הסוברים, ככה, גם החפץ חיים בספרו ליקוטי הלכות המסכת, משהו מסכת מכות, ובשבט הלוי, מי שגם כן דעת החזון, יש להם עשו את כל המכונות וזהו, כאילו לא בכלל הם דיון אצלם, מה מותר לשבות, איזה מותר, מה עשו. לפי איך אתה מספר בחפץ חיים שעשו את כל המכונות, יש בכלל דרך אחרת להתגלח או ש... הם אומרים רק עם סם. משחה. למה משחה מותר? משחה זה לא דרך השחתה. זה לא דבר שהדרך להתגלח איתו לאנשים. אפשר ללמוד מפה ללייזר? גם לייזר היה מותר, כן. כי זה לא דרך השחתה. עכשיו... זה מסלול אחד להביא את שולחן ערוך. למה שולחן ערוך יותר מספריים כן טעם? אני חוזר, כי זה לא עושה את התוצאה של טעם. מסלול שני, אפשרות שנייה זה להגיד, אני יודע שזו דעה, תכף אתם צריכים לצעוק עליי, אבל הוא אומר, רק טעם עשו. זהו, רק טעם עשו. גזירת הכתוב כזה. עכשיו, מי זה אומר את זה? בקומץ החשמל בהלכה, כי אני רב עובדיה יבין, זכר את הרגע מגיע לדעה הזאת. יש קומץ החשמל בהלכה, הביא בשם הרב רב אליהו וייספיש בביטון של בני הישיבות בשם כל הישיבה חשמל תו של למד ב' הגמרא הרי אומרת, הווה אומר זה טער מוכח שתנאי גילוח שיש בהשחתה היא לא קובע בדין זה אלא נועד לגלות שם הכלי שעשרה אותו התורה להשחתת הזקן היינו טער ולאחר שלמדנו שהדין הוא טער דווקא יש להתיר מספריים גם באופן שיש בהם השחתה וצריך לומר שבזמן מתן תורה לא היה סוג מספריים המשחיתים מלבד הטער וגם אחר כך שנתחדש כלי גילוח שיש בו השחתה בדומה לטער, אלא שיש לו תגיד מספריים, אין איסור לגלח בו, אלא בכלי ששמו טער דווקא. זאת אומרת, הם באים ואומרים, גזרת הכתוב טער. תגיד, אבל יש מספריים? לא, בזמן הגמרא, בזמן התורה, התורה לא אסרה את זה, התורה אסרה דווקא טער. כעובדה, הגמרא אומרת, מה זה גילוח שיש בו השחתה, זה טער, מה שזהו.
ככה הם אומרים. לא, רציתי שם מכילה. אבל אם הגמרא אומרת שהפעולה של הגילוח זה דווקא טהר, אז הגמרא מה שמסתמכים את טהר זה מותר. זה מה שהם אומרים? לא, אז לכאורה, מה כל הדיון הזה? אז אם אתה אומר שמסתמכים את טהר זה מותר, אז למה נכנסנו לכל הדיונים האלה? אם הגמרא מה שמסתמכים את טהר זה מותר. אז גם זה יהיה טהר. ככה הדעה הזאת אומרת. אבל מה קשה לדעה הזאת? ולרב עובדיה שם כותב. הוא כותב, ולא מצאתי טעם בזה. דעת הוא טעם, כתיב ברייתא. כל גילוח שיש בה השחטה עשרה תורה. ושאני מספריים כן טעם, שאין בהם השחטה, שאינו נוטל לשר מקרוב ושורשו, כמו שכתבו התוספות. אין בהם השחטה עשו, וכן תעשו כל האחרונים. זאת אומרת, הרי מה כתוב בתורה? כתוב, לא תשחית פעד זה כניך. אבל כתוב שזה דווקא מטעם. כתוב בתורה, לא להשחית. רק חכמים באו ואמרו לנו, תשמע, צריך לעבור את איסור תורה צריך שני דברים. א', שזה יהיה כלי שהדרך זה להתגלח בו, ב', שהוא יביא תוצאה של טעם, ויש תוצאה של השחטה, וזה טעם. כי מסבריים באותה תקופה של הגמרא, אומנם הדרך כן היה להוריד איתם שערות, אבל זה לא משיג תוצאה של השחטה. אומר הרב עובדיה, אבל מסבריים, כן טעם, שעושים תוצאה של השחטה, יהיה אסור לפי זה. ברור? מאיפה? זה באמת מוזר. כאילו, הוא התייחס, כאילו שכתוב בתורה טער, בזרת הכתוב. מה? כתוב בתורה לא תשחית. הוא אומר, טער בדרך כלל עושה את העבודה, אבל מה? כל דבר שעושה את זה, וזה הדרך בו. אתה יודעים, במכונות גילוח, הדרך להתגלח בהם, זה השם שלהם. מכונות גילוח. זה לא כמו לקית ורעיתני, שזה לא הדרך בהם, זה פינצט, אף אחד לא... מגלח את הזרקן עם פיצה שם. אתם מבינים? אז לכן ככה הוא דוחה אותו. אז שתי הדרכים הראשונות, אחת אמרנו לסמוך על רש"י, שזה השיעור הכי נמוך. על תוספות, סליחה. והדעה השנייה, שהיא תחויה שלנו, רק דעה שלישית, שהיא בעצם הדרך שבה עכשיו כולם ניסו להסביר אותה ולפרש אותה. והדרך הזאת אומרת, שימו לב, שיש הבדל באופן הפעולה של מספריים לאופן הפעולה של טעם. באמת יכול להיות שמצד התוצאה זה מסיק השחטה, יכול להיות. אבל יש הבדל מצד הפעולה, שהתורה אסרה טער, היא אסרה אופן פעולה מסוים, שמספריים רגילות הן לא עושות אותן. וגם מספריים כן טער, צריכים עכשיו לבדוק מה ההבדל בין טער לבין מספריים. אז הדרך הראשונה זה בא, מי זה הפוסק הזה? הרב רבינוביץ' ממעלה אדומים, הוא כתב ספר מלומדי מלחמה. והוא אמר שמכונת גילוח היא לא מספריים, אלא זה נקרא מלקט ורעיתן. זה פינצטה בכלל. למה? הוא אומר, במכונה כל שרה ושרה נחתכת בפני עצמה. היא נכנסת לנקב של הרשת, כל שרה נכנסת לבד, בפני עצמה, ועליו של המכונה הוא חותך בכל תזוזה שרה אחת. זה כמו פינצטה שמורידה שרה. כך הוא אומר. הוא אומר, למה המכונה חותך בכל תזוזה שרה אחת שנלכדה בחריץ הרשת? ולא קבוצה צער כמעשה טער ומספריים. אני מצטט לכם עכשיו משפט שלו. העיקר הוא שצריך לבחון אם המכונת הגילוח חשמלית מסוגלת לחתוך הרבה שערות שהן ארוכות יותר מכשיעור של בבת אחת. והאם שייך להתרמש בה לשם כך? מכיוון שהמכונה אינה מסוגלת לקצות שערות ארוכות, אלא זיפים קצרים. ואף הם נלכדים במכונה אחד-אחד, נמצא שמכונת גילוח היא מסוג מלקט ורעיתן. ניסיתם פעם, אני לא ממליץ, לקחת מכונת גילוח ולנסות לספר זקן? זה כואב. אי אפשר. זה כואב? למה? אומר רבינוביץ' כי זה כמו פינצטה. טער, לא היה לך הבדל כמה שערות יש לך. ישר זה מוריד הכל, נכון? אבל הוא אומר, זה דומה ללקית ורעיתן. כך הוא אומר. מכונה היא כמו פינצטה, היא תופסת שערה אחת ומודדת עליה. אז אם השערות ארוכות, הוא אומר, אתה מרגיש את
אבל מחילה, אפשר להגיד איזה משהו ש... כן. אומנם זה תולש, אבל זה כמו הליפטן קאט. הוא תולש וחותך. הוא לא, הוא לא רק תולש. זה לא פינצטה. אבל הוא מסתכל מצד, שפינצטה עובדת בבודדת על השערה. תמיד מה הוא אומר? כן. נסו להיכנס לראש שלו, הוא אומר, מכונת גילוח, זה לא דומה לתאר באופן, באופן הפעולה, זה דומה ללקית וראיתני. הקושי בשיטה הזאת, שלפי רוב הראשונים, לקית וראיתני, הסיבה ש... הסיבה ששמי שמגלח וזה פתור, אומרת הגמרא, בגלל שהדרך היא לא לגלח איתם. מכונה זה קטר. מה, איך? מכונה זה קטר. ומכונה זה הדרך. אז לכן זה לא קשור. לקית וראיתני, ההיתר הוא לא בגלל שאופן הפעולה של לקית וראיתני זה מוריד שערה, שערה. לא, לקית וראיתני זה מותר מהתורה, כי זה לא הדרך של אנשים, אף אחד לא מתגלח ככה. כן, זה לא דרך המלאכה. אבל מכונת גילוח, כולם מתגלחים איתה. אז זה לא יכול להיות, להקיד וראיתן. פשוט מאוד. צריכים לעבור לאפשרות על השיטה הבאה. יש הרד"ק צופמן, הוא כתב שו"ת מלמד לאויל, והוא הביא על פי הכתב והקבלה שכתב שם על, על, על הפסוק לא תשחית פת זקניך, אז הוא כתב שם, במה מספריים שונות מתאר, הוא אומר, בכמות השערות הנחתכות במשיכה אחת. הוא דיבר עכשיו, הוא אומר, תשמע, טעם שאתה מחזיק אותו, הוא מוריד לך במשיכה אחת, כמות גדולה של שערות. מספריים לא. מספריים כל פעם לוקחות קבוצה ומורידו. נגיד אם יהיה קבוצה גדולה, מספריים לא יכולות לתפוס, נכון? כי הם הרי הלהבים של המחתכים אחד עם השני. צריכות, אני אביא של המספריים צריכות להיפגש. אז הכמות היא קטנה של המספריים, הוא אומר. וזה ההבדל. ואם אני הולך למכונת גילוח, הוא אומר, זה אותו דבר. במכונת גילוח, הכמות שהמכונה מורידה במשיכה, זה כמות קטנה. אז לכן מכונת גילוח דומה למספריים ולא דומה לתא. אתם שומעים את הסברה שלו? סברה תמועה, אבל לא? למה? תגיד. אם אחר מוחרתיים אני יוציא מכשיר שהוא מספריים שמורידות יותר, אז מה אני אגיד שזה... כן, אז יכול להיות שזה דומה לתא. רק השאלה אם תצליח להמציא דבר כזה, ולא פשוט. הרבה ניסו מהנדסים בעשרות שנים האחרונות. אבל המכונות מתקדמו, עדיין ככל שמכונות יותר נהיות מתקדמות, הן מורידות לך יותר, נהיות יותר קטנות. אני חושב במהירות הפעולה אולי, אבל לא בטכניקה, זה נראה לי אותו דבר נשאר. אבל יכול להיות, באופן כללי, בקיצור, לפי מה שהוא אומר, זה תמיד בזה. מה הקושי בשיטה הזאת? הקושי בשיטה הזאת, זה הרב שבתאי רבפורט בתחומין, כותב שזה מתעלם מהראשונים שאמרו שההבדל במספריים ותאר זה בתוצאה של ההשחתה. ולא רק בטכניקה של החיתוך. אבל צריך לחשוב על הרד"ק צופמן הזה, על התשובה שלו. אגב, כל מה שאני מזכיר כאן עכשיו בשיעור, יש לכם את זה בפנים, זאת אומרת, בתוך ה... יש פה איזה 10 עמודים, אולי אחרי עוד מעט נראה קצת. פשוט אני מעדיף לעשות את זה בצורה כזאת, אז לכם את הסקירה ככה, ואתה כאן נסתכל בפנים. בסדר? השיטה השלישית אומרת, וזה באמת ממש הרבה הזכירו את זה, שבמספריים יש חציצה, ובתאר אין. זאת אומרת, במספריים יש חציצה בין הלאו שחותך לבין האור. מה החציצה? הלאו, הלאו, התחתון. נכון? אבל בתאר אין, התאר שחותך נוגע ישירות באור של הפנים. ובמכונה מה? במכונה יש רשת שחוצצת ומפרידה בין סכיני המכונה לאור הפנים. אז מכונה דומה למספריים, כי הסכין לא נוגע ישר באור. מסכימים? אבל אם אנחנו נגיד שהמכון גילוח מהדגים אותה לפנים, אז... יפה, הרבה פוסקים חששו. ביי. שמא האור נכנס דרך נקבי הרשת ונוגע בלב הסכין. על הגבוביות של הרשת, הם דקים כן? או שמא האור אינו נוגע, הרשת דקה כל כך עד שנחשבת לחציצה כמנדלייטה. כל כך דק,
שזה לא משהו חצי צער. שתי החששות האלה הם מאוד על ספק שמה המכונה זה ממש טעם, ולא מספר הם כן טעם. כי אם האור, אתם מבינים מלבד, שאם האור נכנס דרך הנקבים, או שהרשת כאילו אינה, אז הסכין של המכונה ממש נוגע לך באור, זה ממש טעם. לכן כתבו הפוסקים לא לדחוק ולא להדק את המכונה לאור הפנים, כדי למנוע מצב של נגיעת הסכין באור. הראשון שכתב את הדברים האלה והיה היסוד להתיר זה הרב פרנק עליו בשלום, הרב של ירושלים, בשיט שלו ארצבי, שכולם מביאים אותו. הדברים אמורים במיוחד היום שיש מכונות כאלה משוכללות, שהרשת עצמה היא כל כך אלסטית, אלסטית, גמישה, שעל ידי התמדת הרשת לאור, האור דוחק את הרשת שמקובבת פנימה לכיוון עליו, עליו נשאר במקום. הרשת היא גמישה, היא זזה לכיוון עליו כתוצאה מהלחץ של האור. יש חשש שהאור נוגע בעליו עצמו, ואז זה כמו טער ממש. ובנוגע לחשש השני, כתבו לי לקנות מכונה עם רשתות עבות קצת. אבל היום לא נראה לי שזה היום הוא עושה את זה כמה שיותר דק. כמה שיותר דק, כמובן, כי הם רוצים את התוצאה של הגילוח. בדעה הזאת גם נמצא הרב אליהו, עליו השלום, שהוא אמר להעדיף מכונות עם ראשים גמישים, הוא אמר ראשים שלא גורמים לאור להיצמד מדי לרשת. כמו כן, הוא הזהיר מהמיישר, המיישר של הפאות, שלפעמים הוא חד מאוד ואפשר לגנח איתו כמו סכין גילוח ממש. צריך להיזהר מזה גם כן. מה זה מיישר? מיישר זה מספר אפס בכל מכונה. נכון. אני יכול להיות שהוא חד מאוד, יכול גם, גם, גם לפצוע. אם אני מצא לכם לגנח עם המכונה ולראות שלפעמים נהיה לך פה איזה שריטה או קצת דם, יש כאלה שמתגלחים, מתגלחים על אותה נקודה, ומה שקורה זה שיורד להם פתאום אפילו פה קצת דם. יורד דם. זה, אתם יודעים מה זה אומר? זה דם. שהסכין ממש נגע לך באור. זה מה שזה אומר. אבל מחילה יכול להיות שזה ריגשות של האור. מה זה? זה יכול להיות הריגשות של האור. ממה? אור רגיש פתאום יצא לו דם מסתם שפשוף? אולי, אולי היה שם בלוטה של פצע. לא, אם מישהו יודע שיש לו פצע, אני לא מדבר, זה לא דווקא מהמכונה. אבל אם אדם כל פעם דווקא יוצא לגילוח, יש לו פעם פה, פעם פה... יש כאלה שיש להם, יש כאלה שיש להם. נאמר, מי שיש לו, מה זה יכול להיות שזה אומר? לא, אבל זה תלוי באור כאילו, כי יש כאלה שיש להם אותו מכונות, ואחד לי ואחד לא. אבל אתה מדבר על מה שיטתי, ויש כאלה שמתגלחים ממש צמוד וחזק. שאם למישהו, דווקא אחרי גילוח, לא משנה לאחד מילה אחד, לא, למי שזה כן קורה, זה אומר שהסכין נגע לו באור ופצע אותו. אחרת מה פצע? הרשת לא פוצעת. הרשת היא אלסטית, היא נוחה. מה פצע את האור? ואז יוצא שאת הדבר כזה, זה לא מספר להם כן, אתה חושב שלנו פה ויכוח למה מרן התיר ולהבין. זה טעם ממש. כי אני לא יודע אם יש לטמן דפלינג שדבר כזה, זה בעיה דאורייתא. אז לכן, העצה הייעוצה היא לא להעתיק את המכונה. זה כמו שלא להעתיק מספריים, אתה יודע. מספריים תעתיק זה יעשה לך כלום. למה? מה זה יעשה לך? יכול לעשות חטא. אם אתה מחזיק אותה נכון, זה למה לא עושה לך חטא? לא, בגלל אני צריך לכל דבר בקדים, אני צריך מאוד להשתמש לך. ואם מכונה עושה לך חטא, זה כמו טעה, באמת. בעיה. גם במכונת ספורט צריך שאדם משתמש עם הגב של המכונה. לא עם הסכין עצמו, אלא להשתמש עם הגב, ואז זה ממש כמו מספר. כי אם הוא עושה את זה עם הלב עצמו, זה טעם ממש. ממש. זו הסברה שהרב שלמה מוזמן הרב בחיווי, בספר שלו מנחת שלמה, והרב עובדיה קילס את הסברה הזאת, לעתיד. אני לא כך מבין אותה, אני אשמח אם תסבירו לי אותה. הוא אומר, יש חילוק גדול בין מכונת גילוח לבין טעם. הטעם מוריד ממש את כל השיער שמולט מהבשר עם השורש. ואילו במכונת גילוח מוכרח להישאר שם משהו.
ומה שנשאר חלק כמו בתער, הוא משום שדרך מכונת הגילוח להוציא לחוץ חלק מהשיער הטמון באור הבשר, שאפשר לקרותו שורש, ומאותו השיער נשאר לי קצת בשעת הגילוח. אלא שאחר כך הוא חוזר ונכנס לתוך אור הבשר, ולכן נראה אור הבשר חלק ממש כמו בתער. מישהו הבין? ממש שיטת הגילוח שמרדכי הזכיר מקודם, שיש אותה במכונות, שזה להרים ולחתוך. זה ליפטן קאט. אתם יודעים מה זה ליפטן קאט שכתוב לכם על המכונה, על הסכינים? אתם לא יודעים מה זה? כן, כן. ש... ליפט, למשוך. למשוך וחותך. קאט, מה השיטה של המכונה? היא תופסת את השערה, אוכלת אותה, מושכת אותה טיפה, ולכן לפעמים אנחנו מרגישים, שמתגלחים, מרגישים את ה... היא מושכת את זה כמה שהיא יכולה החוצה מתוך הגומה שלה בתוך האור, חותכת, ואז זה חוזר בחזרה פנימה. עכשיו, מה קורה? יש פה אשליה, כך אומר שלמה זלמן ארבך. למה? אתה חושב שבעצם זה חצה חתן, שלא נשאר כלום? אבל בעצם טיפה נמשכה החוצה, והמכונה לא חתכה אותה באמת עד הסוף. אלא היא חתכה אותה קרוב לסוף, ומה שנשאר נכנס פנימה בתוך האור. ואז אתה לא רואה, אבל אומר שם זה אומר, הנה, זה לא טער, כי טער לא עושה דבר כזה, טער שדוחקים אותו, הוא מוריד הכל. הוא מוריד ישר, בלי למשוך. הוא מוריד ישר, בלי למשוך, לא נשאר כלום. אבל אם הוא לא מושך, אז זה גם זה נראה שזה, כי שם בטער הוא פשוט לא מושך את זה. נשאר בפנים, פשוט לא מושך. בסדר, אבל יוצא שמכונה, אחרי שמשכת, והורדת ונשאר חלק בחוץ, אז אין פה השחטה, זה שהוא נכנס פנימה והוא נבלע, לכאורה זה לא מפריע. אני לא מבין כל כך את הדבר הזה, כי הסברה אומרת, בדיוק להפך, כמו שהוא, הסברה, לכאורה, אני אשאל אתכם, זה עוד יותר השחטה, כי זה מוריד עוד יותר למטה. זה שהליפט מושך את השערה החוצה ומוריד עוד יותר צמוד לאור, אז מה אכפת שזה נכנס בחזרה פנימה? עכשיו זה כמו אותה, עכשיו בסוף תוצאה של טער. יותר טוב מטער. זה תלוי מה, אם הוא... יותר טוב, אני לא יודע. לא, אם זה מושך ונשאר קצת מהשערה, זה לא בעיה. כל הבא שאני חנקה, שלפעמים מראים בציורים שהוא חוטף את זה, אבל הסכין היא ממש סמוכה לו, זה הבעיה. כן, אבל תקשיב, ליפטן קאט, הטכניקה היא, זה מה שאנחנו מסבירים, זה מושך את השערה החוצה קצת, מותח אותה קצת את השורש שלה החוצה מהאור, מוריד קרוב לשורש, ממש, ואז זה נבלע פנימה, השורש שנשאר, ואתה לא רואה אותו. אם היית עושה בתער לכאורה, היית מגיע בדיוק לאותה תוצאה, רק בלי למשוך את השערה. לא, בתער, הסכין עצמה היא ממש קרובה, פה הוא מושך, הוא חותך את השיער, הוא חותך את האור. מה חתך יותר? הסכין, ברור שהסכין חותך, כי הסכין היא ממש צמודה לאור, פה זה לכאורה לא צמוד לאור. כי אם יש את הרשת וזה מושך וחותך, זה לא צמוד לאור. זו השיער, אתה רואה, זה האור. אתה רואה את הפקק, זה האור. כן. שבה אתה, הוא מוריד פה, ממש קרוב, נכון? פה? ממש קרוב. עכשיו, מה עושה ליפטן קאט? הוא מושך את השיער ככה למעלה ומוריד לך פה. אז בסוף זו אותה תוצאה, כי שני מורידו פה. אתה מבין? מה עשינו בזה? זה לא נגע באור. מה? זה לא נגע באור. זה לא נגע באור, נכון. הוא אומר סברה נכונה. הוא אומר לך מה שלא מוזר מזמן הרבך, זה לא נגע באור. זה מושך וזה חותך בחוץ. אבל מבחינת התוצאה של ההשחטה, זה אותו הדבר. אבל כנראה מה שאני עושה בזמן הרבך אומר, זה מה שהוא אומר. זה סברה יפה מאוד. שזה לא נוגע באור לפחות, אז זה לא כמו טעם. אתם מבינים, עכשיו אני קולט את זה בזכותך. הוא אומר, זה חיתוך אחר. האור, הטער, איך הוא חותך? הוא נצמד לאור, ויחד עם הקונטרה של האור הוא חותך, אבל ליפטן קאט מושך וחותך באוויר כאילו. זה ההבטן. בגלל לא אור. כי זה גם מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שהטער עצמו, שהפעולה של הטער זה על האור. אבל מספרן כן טער שהיא חותכת. הגמרא לא אומרת את זה יותר מדי. הגמרא אומרת, זה טער, היא לא נכנסת. אם הגמרא הייתה מסבירה, לנו פה את כל הדיון. לא, כי אם הגמרא אומרת מספרן כן טער, אז אפשר לפרש שזה... למה מספרן? כי היא לא הזכירה כלום. היא אמרה, טער אסור, מספרן מותר. זה היום עושה טור. וזה יש דיון. פעדים במספרן כן טער, בגלל זה יש דיון. בסדר? אז זה יותר מוזר מיום. אז זה הדרך הרביעית להסביר מה ההבדל באופן הפעולה בין
מספריים ובעקבות זה מכונת גילוח. דרך החמישית, הרב משה פיינשטיין, הביאו את זה בשבוע בספר בגד גיבות עולם, הוא אומר, אופן הגילוח במכונות הוא בשיטת תחינה וקטישת השיער ולא חיתוך. ולא נעשה הגילוח אלא בדר שחותר את השיער מעיקרו. הוא אומר, מכונה עושה פעולה של תחינה וקטישת השיער. כאילו המכונה עושה קטישה. עכשיו, העירו על זה שהסברה הזאת אינה נכונה לפחות במכונות שמצויות היום, כי הן פועלות בפעולה של טכניקת חיתוך עם הלאו. היום, זה סכין. אולי בתקופתו של עקרות משה, אלה היו המכונות הראשונות, החשמליות, שפעלו בתשעה של קטישת השערה. אבל גם זה גם יהיה אבקה כזה, השיער. זה לא נשאר שיער שלי. תלוי, אני, אולי בגלל שאף פעם לא ניסית לגלח שערה ארוכה. לא יודע, מה אתם רואים? מה הוא שואל עליו? הוא אומר, גם היום אתה רואה שהשערה שיוצאת בתוך המכונה, כשאתה מנקה את המכונה, אתה רואה שם השערה. לא, אתה רואה שאתה רואה שהיא קטושה. אתה תראה שערות גדולות ושערות יותר קטנות. מה שאתה מדבר עליו זה מה שנקרא הפעולה האחרונה של המכונה. תכף אתה גם לא, עד שכך שאתה גם לא מוריד גם שערות, כמו שהרב אמר, אתה לא מוריד גם שערות ארוכות. אתה קודם כל עושה עם מכונה רגילה, ואז אחרי זה אתה עושה עם רגילה. אז כמה נשאר שם הסנטים? אתה לא, באמת אתה רואה את זה כמו עפר. מה אתה אומר עוד אחר עוד אחר המוחה של המכון? לא, כי יכול להיות שזה, ברגע שזה מסתובב מהר. אז בתוך המכונה עצמה זה מסתובב, אז זה נקטש. כי גם יש קטישה? אתה אומר שיש קטישה? כי בכל בתוך המכונה, אז מרוב הסיעור של המספריים, אז זה נקטש. אתה יודע מה ההבדל בין חיתוך לבין קטישה? שחיתוך זה מי שערה בא לב ופח ומוריד אותה בשנייה אחת. קטישה זה אומר שתופסים את השערה ועושים לה ככה ככה ומועכים אותה עד שהיא בסוף. כמו שאתה הולך למדיעמה לגבעול או משהו שאתה רוצה לחתוך וזה קשה לך, אז אתה מסתובב אותו, מסתובב אותו ככה סביב רצו עד שהוא ניתק. זה ככה עובד? לא נראה לי. נראה לי סביב בחיתוך, אפשר להבין. בכל אופן ככה השיטה הזאת היא... הקטע פה זה לא אכפת לי מהמכונה, אולי באמת, אולי מאוד אחד צודק, אולי יש בתוך המכונה קטישה, אבל זה לא מעניין אותי מה יוצא בפנים. כל הקטע פה שקטישה על האור, זה מה שאכפת לי. אני חוזר בי, זה לא הקטישה, זה מאוד שזה מסתובב, מה זה חותך את זה כל כך. אז זה חיתוך. אז החיתוך שכבר נשאר עבר. זה כבר לא מעניין אותי מה שקורה. אז זה חיתוך. לא נותר לנו ללכת על הדרך השישית של מכון צומת. הם באו ואמרו דבר כזה. וזה קצת הזכרנו בשיעורים הקודמים, רגע ביום. מספריים, איך הן חותכות? הן צריכות את אור הפנים, סליחה, הרי אם אדם יבוא לחתוך את השערה, סתם ככה נגיד יבוא עם סכין, סתם ככה יבוא, מה יקרה? אולי הוא יפצע את עצמו, אבל... אבל זה מתקפל, השערה היא כמישה, מתקפלת. למה מספריים מצליחות לחתוך? כי יש לה קונטרה. עלה ועליון חותך, עלה בתחתון מחזיק את השערה שלא תברח, נכון? ואז זה משמש כקונטרה, זאת אומרת, עלה בתחתון משמש לקונטרה ללה ועליון, ולה ועליון חותך, נכון? כן. גם כשהולכים להסתפר, אז הספר לפעמים גם מחזיק את זה עם מסרק וחותך, נכון? כי ככה, כי צריך כדי לחתוך שיער, צריך, זה דבר מאוד גמיש, צריך משהו שיהיה גורם התנגדות. אז ההבדל הוא במספריים בתאר, שבמספריים, גורם ההתנגדות זה עליו התחתון. ואילו בתאר אין גורם התנגדות, האור של האדם הוא גורם ההתנגדות. הוא, כדי להגיע לפעולה של חיתוך וגילוח, התאר חייב את האור של האדם. וזה פעולה שעושה תאר. שהאור, כלומר, אתה מצמיד אותו, וההצמדות של התאר לאור של הפנים, אז האור של הפנים, כאילו, הפרצוף שלך עומד, ואז התאר, כן, שעובר, הוא עושה את החיתוך. אז מה גורם את ההתנגדות לפעולת התאר? אתה, האור שלך, ולכן יש חיתוך. ככה הם אומרים, זה ההבדל. לפי זה, הם אומרים, אם אנחנו לוקחים את המכונות גילוח, אנחנו יודעים שיש את הלאו ויש את הרשת, נכון? כן. אז הם אמרו, בואו נראה, האם הרשת היא זו שבעצם עושה את הפעולה של ההתנגדות של הסכין?
והיא זו שגורמת לסערה להיחתך, או שלא, שהרשת יש לה תפקיד צדדי פה, אולי מגנה על האור, אני לא יודע מה, אבל גם בלי הרשת, הסכין מצליח לחתוך את הסערה. הם עשו ניסיון, והם ראו שיש מכונות מסוימות שאם מסירים את הרשת, המכונה לא עובדת. הסכינים, הלהבים של המכונה לא מצליחים לחתוך את השיער. אז את המכונות האלה הם התירו. והם ראו מכונות שאפילו בלי הרשתות, הסכינים כן היו מצליחים, המכונה כן הייתה חותכת את השיער, אמרו, אלה אסורות. כך הם היו אומרים שנים רבות. ולכן הם אסרו על להבים מהדגמים החדשים, מדגמי 6,000 ומעלה של פיליפס ונורלקו, והתירו רק את הדגמים הישנים מסדרת 5,000 ומטה. כל זה היה עד לפני בערך 14 שנה. בשנת תשס"ב, הרב רוזה, הוא ראש מכון צומת, הוא ביקר במפעל בהולנד. והתברר לו על פי צילומי וידאו משוכללים שהחברה העמידה לרשותו, שעליו פוגש את השערה וחותך אותה עוד לפני שהגיעה לדופן הנגדית של החריץ. כלומר, הרשת משמשת רק תופסן לשערה מן גדר שעליו היא נשענת, ושמנלכדה השערה בחריץ, עליו התורן חותך אותה מבלי שעליו החותך פוגש את הדופן הנגדית. ככה זה קרה הרב רוזן בתחומים כ"ב, ככה הוא כותב. ואז אומר הרב רוזן, לפי זה יוצא בעצם שהסכין, כן, הוא חותך גם בלי ההתנגדות של של הרשת. אבל מה המטרה של הרשת? הרשת היא לא משתתפת בתהליך החיתוך, אלא רק הוא אומר, היא תופסת את השערה, זה הכל. ואז הוא אומר, צריך להחליט, כך הוא אומר. הוא אומר, יש להסתפק, האם הגדרת מספריים זה ששני הלהבים ביחד משתתפים בתהליך החיתוך? ואז, וזה מספריים, ואז המכונה היא לא כמו מספריים, כי הלהב חותך לבד. או להגיד שכל מצב שעליו צריך עזרה ממשהו אחר, ולבד הוא לא חותך כמו פה, במכונה. עליו לא חותך לבד, הוא צריך את הרשת כדי להיעזר בזה. אומנם הרשת היא לא עושה חיתוך, עליו עושה לבד את החיתוך, אבל כיוון שצריך עוד גורם שישתתף, אז זה כבר לא כמו טעם. לכן הוא אומר, או, הוא אומר, הגענו למסקנה, או שכל המכונות מותרות, או שכל המכונות אסורות. למה? כי הוא אומר, מה חשבנו עד היום, עד שנת תשס"ב? חשבנו שלמה מכונת גילוח מותרת, אני חוזר, למה מכונת גילוח מותרת? כי דומה למספריים. כי דומה למספריים, למה? כי במספריים אני צריך שניים בשביל תהליך החיתוך, נכון? אחד ישמש כקונטרה ואחד שיחתוך, אבל שניים משתתפים בתהליך החיתוך. אבל ראינו בצילומי וידאו, ראינו שהסכין חותך לבד. זאת אומרת, שימו לב, עוד לפני שהסכין נוגע ברשת, הסערה נחתכת כבר. זה לא כמו במספריים שרק כשהלהבים נפגשים, אז הסערה נחתכת. אך הסכין חותך לבד. גם בלי שהוא מגיע בכלל עדיין לרשת, הסכין, הוא לא לפני שהוא... אז מה הרשת עושה? הרשת רק אוחזת את הסערה ככה, היא תופסת אותה, אבל גם בלי זה, כן, זה חותך. אז שוב אמרתי, זה תלוי בחקירה הזאת. אבל לא הבנתי, איך זה יכול להיות שהסכין, אם הוא הופיע לפני הרשת, אם הרשת מעבר חציצה, אז איך הסכין היא נוגעת בפנים? לא, הסכין לא נוגעת בפנים, לא אמרתי שהיא נוגעת בפנים. אז חציצה? אם זה לא נוגע בפנים, חציצה. הוא לא הולך לפי הדרך הזאת. הוא לא הולך לפי הדרך של חציצה. אז מה הבעיה שהוא חותך את השיער? מה הבעיה? אז הוא חותך את השיער. כן, מה ההבדל בין תר למספריים? תזכור, אנחנו שואלים מה ההבדל בין תר, לפי הדרך של מכון צומת, ההבדל הוא שמספריים שני הלהבים הם נפגשים ואז נחתך את השיער. זה מספריים, זוג. מה, אם אני... זה נקרא זוג. אבל אם אני לוקח נגיד שיער, אני מושך אותה עם סכין. אם אני עושה ככה עם להב אחד, זה לא תר. התר הוא חותך ממש סמוך לבשר. גם פה זה... עכשיו, שימו לב, פה הם לא מדברים איפה זה חותך. אוקיי? הם מדברים על אופן הפעולה.
כי אם תגיד איפה שזה חותך, ראינו שרוב הראשונים אומרים שזה בעיה, איפה שזה חותך המכונה. נכון? כן. אנחנו הולכים, אנחנו רוצים, הדרך שלנו להתיר זה להגיד שיש חילוק בדרך הפעולה של מספריים לבין תאר. אז הם רצו להגיד שמספריים, כששני הלהבים נפגשים עד נוצר חיתוך, ובמכונה זה גם ככה, כשהסכין בא ומגיע לרשת, עד הסערה נחתכת, אבל הם אומרים ש... אני לא יודע אם לא, אני בוא נראה שלי את זה פה. תראו את העמוד האחרון, תהפכו לעמוד האחרון. אתם רואים פה כתוב הסבר כללי אישורים מכון צומת? בואו תראו את ב' לפני, סליחה. השאלה היא, כאילו, תראו את עוד ב' לפני שנים, לפני זה. אולי נקרא את הכל ביחד. יש לנו קצת זמן. משום מה הנושא עלה לכותרות בשנים האחרונות בשל חרשות שתראו בקשר לשום מכונות גילוח. כידוע, גילוח בתאר הוא איסור דאורייתא. גילוח במספריים מותר לכתחילה. בשולחן ערוך נאמר כי גם מספריים כאין תאר מותרים לכתחילה ללא מחלוקת. לב השאלה הוא איפה, מהי הגדרת מספריים כאין תאר ומהי מכונות גילוח מבחינה זו. לפני שנים, עד שנת תשס"א, גם במכון צומת התיישרנו לפי מאמר שהתפרסם בתחומים מאת הרב שבתאי רפפורט. בעל המאמר מציע לבדוק האם לאו המכונה מסוגל לחתוך שערות גם ללא הרשת. ואכן התברר כי ללא הרשת אין גזיזה. ובאותם שנים הוצאנו אישורי כשרות על המכונות הללו למעשה כולם, בהם נצפה שאין עליו חותך שיער ללא הרשת. היו פקפוקים ביחס לשיטת הבדיקה ולאמינותה, והחלטנו להיכנס ללובי הקורא. הבדיקה מדוקדקת בתצלומי תקריב עיררה הנחה זו. במאמר שהתפרסם בתחום כ"ב, תשס"ב, נשטחה יריעה כיכולתי, הרב מוזר אומר את זה, כולל מצגת וידאו על שלבי הגילוח. מסקנת הדברים היא כי לא ניתן להגדיר הבדל משמעותי מבחינת התוצאה, זאת אומרת, זה עושה פעולה של השחתה, וכן מן הבחינה הלכתית בין הדגמים השונים. אם התוצאה היא הקובעת, אז כל המכונות אסורות, שהרי כולנו משאירות שערות כדי אחיזה בהם, אפילו כדי יכולת מישוש. מאידך, היתר המכונה בנוי להגדרת מספריים כאינטר, לפי טכניקת הפעולה ולא לפי התוצאה. אם בתהליך הגזיזה משתתפים שני אלמנטים או יותר, אלו מספריים ולא תאר. זאת אומרת, זה הספק השני, אם נגיד שכל פעם שמשתתפים שני אלמנטים זה כבר מספריים. בכל מכונות הגילוח התהליך מתבסס על תנועת הסכין ועל אחיזת הראש, הרשת. לכן נקודת מבט זו של טכניקת הפעולה, אלו מספריים ולקח דעתנו לאותה. זאת אומרת, הוא אומר שכל דבר שמשתתפים בו שני אלמנטים זה כבר, כבר מספריים. חוץ מהאור של הפנים, כן, יש עוד שני אלמנטים. בתאר יש רק אלמנט אחד, במספריים יש לי שניים. במכונה יש לי את המכונה ואת הרשת שתופסת. במאמר שלו, במשהו שתמך תשס"ב, הם חשבו שמה זה מספריים, כאשר הלאו העליון לא חותך לבד. צריך עוד עזרה מלאו תחתון בשביל לחתוך. ואז הם גילו בתשס"ב שהלאו העליון, כאילו הסכין חותכת לבד. אז לכן הוא אמר, כן, אז אולי אפשר להתיר מסיבה אחרת שיש פה שני אלמנטים ביחד ובתאר אין. תראו בבעות זין, יתר על כן, הנוהג שפשט להוריד רכיב הקרוי ליפטנט כאן תמוע בעינינו. עד רבה המצאותו משייכת יותר את מכונת הגילוח למספריים, שכן בתהליך גזיזה משתתפים שלושה אלמנטים, הסכין, הרשת ורכיב זה. כן? אז הוא אומר שאם אתם משאירים את הליפטנט כאן זה יותר טוב, למה? כי זה מושב פסקות. יש שלושה דברים שמשתפים. רשת, ליפטנט קאט, כאילו אחד מושך עסקים והרשת. בסדר? אבל למה הרב פה לא נוגע בכל מה שחשבו האחרונים? בסדר, הבנו שאתה הולך לפי הדברה של המספריים ושל ה... שאתה עושה פה חילוק בין מספריים לבין תאר. אבל מה עם הלגעת באור, כמו שהאחרונים ראינו שהביאו את זה בבעיות אחרות, אבל גם שהם לא כל כך קלות. התשובה היא כזאת, שימו לב. לכן הקדמתי כאילו את הזה. אם אנחנו הולכים ואומרים שמספריים כאין תאר, זה מותר כמו מרן, ואנחנו באים ואומרים שההבדל הוא בין מספריים לתאר, זה בטכניקה של הפעולה, אז זה לא משנה השחתה. זה לא משנה, זה לכולו משנה הרמה שזה מוריד בעצם, אתם מבינים? אם אתה אומר שזה, אם אתה אומר שאין הבדל ביניהם,
אז לא נותר לי אלא להגיד שאולי ההבדל ביניהם זה כמה זה כמה זה מוריד. בסערה, אם זה מוריד עד הסוף, לא, אני אדק לאור פנים, אני לא אדק לאור פנים. אבל אם אתה אומר, ההבדל בין מספריים כן, תר לתר, זה לא ברמת השחתה של הסערה, אלא זה באופן הפעולה. כמו שראינו עכשיו פה שש אפשרויות, להגיד שמספריים הן שונות מתר באופן הפעולה, אז אם זה ככה, אז יהיה מותר במכונות. אתם מבינים? כי מכונה זה מספריים. במספריים, מרן אומר שאפילו כן תר מותרות. אז אם נצליח להגדיר שמכונה, תגילו, היא מוגדרת כמספריים כאנטר, אז מרן התיר. מרן לא אמר לך, מספריים כאנטר, אסור לך אם זה צמוד. הוא התיר, נכון? השאלה למה הוא התיר? שוב, אם הוא התיר את זה כי זה לא עושה, כי זה לא עושה כל כך חזק, כל כך בשיעור גדול, אז באמת, מכונה אני אגיד שאסור להצמיד אותה. אתה מבין? אבל אם אני אומר לא, הבעיה, אני אומר, ההבדל מה שדעת מרן להגיד שמספריים כאנטר מותר, כי זה שונה מיתר, במה? בטכניקת הפעולה, אז יש פה, את כל הדברים האלה, מה שאמרנו, אמרנו, זוכים, אולי זה כמו פינצטה, שזה להגיד וראית אני, אולי זה הגדל שמספרים הם מורידות כמות קטנה ויתר כמות גדולה, אולי זה קוטש את השערה, אמרנו כל מיני אפשרויות, שגענו לאפשרות האחרונה, שאופן הפעולה הוא שמתעתרים פה כמה גורמים ולא גורם אחד. ובכל צומת הולכים מהיתר הזה, ולכן המתירים בעצם יוצא כמעט את כל המכונות. תראו, רגע, מה יש פה עוד בעמוד הזה? הפוסקים האשכנזים ראינו שהם לא הולכים. עכשיו, הפוסקים האשכנזים מחמירים בזה יותר, למה? כי הם לא מוכרבים למרן. מרן אומר מספריים כאנטר אסור. אומרים הפוסקים האשכנזים, תראו, הרי לפי הראשונים האחרים, כן, מספריים, וראינו בשיעור הקודם, שמספריים כאנטר, לפי חלק מהראשונים, לפי תרומת הדשן ועוד, זה איסור דאורייתא יכול להיות ממש. איסור דאורייתא מספריים כאנטר. בדעת הרמב״ם גם יש מחלוקת מה הוא אומר, לפי החינוך זה אסור. רק לפי הכסף פריטה זה מותר. וגם במספריים כאנטר עצמם שאתה אומר שזה לפי מרן מותר, אם זה בגלל התוצאה של ההשחתה, מכונת גילוח היא כמותר. זה לא עניין מספריים כאנטר. תבין, כדי להתיר אני צריך להגיד שאני לא פוסק את החתם סופר, אני לא פוסק שמספריים כאנטר הן אסורות, אני אומר שמותרות, ובהסבר של מספריים כאנטר אני נוקט שזה לא בתוצאה אלא זה באופן הפעולה, ואני נוקט לפי הדרך של מכון צומת או משהו כזה. ולכן אתם מבינים שזה קצת דחוק הדבר הזה. הרב פרנק הלך על דעת מרן, נכון הרב פרנק? הרב פרנק אמר שאם לא מצמידים את המכונה לאור וזה לא מוריד ממש כמו ביתר, אז זה מותר. הוא הלך על התוצאה. על התוצאה של... אז אם זה תוצאה אותו דבר, זה בעיה, זה זכותו. נכון, נכון, כך הוא אומר. עכשיו, לפני שנלך לראות, לקרוא לכם את המסקנה של האמי העומר, בזמן שנשאר לנו, כבר לא ככה נשאר לנו, אז מה שמכון צומת אומרים, הוא בסעיף ח' הוא אומר, חברות שביקשו קיבלו אישור לדגמים ספציפיים שהיו לנגד עינינו, אם כי לכאורה הם אינם שונים מכל שאר הדגמים. בסיכום, דעתנו נוטה להתיר את השימוש כמעט בכל מכונות הגילוח הפועלות בשיטה המתוארת לעיל. זאת אומרת, מכונות שפועלות בשיטה המתוארת שמשתתפים שם כמה גורמים בפעולת הגילוח, אז מכון צומת הם מתירים. ויוצא שהם התירו יותר, בהתחלה הם עשו חלק מהמכונות והתירו, כשהם הסירו את הרשת וראו אם זה חותך בלי זה או לא, ולא מתירים את הכל, כי הם הגיעו למסקנה שהיות והרשת משתתפת בתהליך איכשהו, אז זה כבר... אפילו למרות שהמכונות החדשות יותר טובות מהישנות, יש פה שלוש אלמנטים. כן, ככה הם אומרים. עכשיו, האוסרים אומרים, מה פתאום, הליפצן כאן זה יותר גרוע. הליפצית קאט, אם מסתכלים על התוצאה, הליפצית קאט עושה, כמו שדיברנו, שהסכין יחתום עוד יותר נמוך את השיער. לכן יש כאלה אומרים, הפוך, אתה כבר מגלח במכונה, תוציא את הליפצית קאט, את הלב הכפול הזה, תוציא אותו. הרב בוצ'קו, כשכתבתי את זה, שעברנו מסכת מכות, אז הבאתי לרב בוצ'קו את הסיכום, שמה זה כבר אמר פה כמה שינויים בסיכום שלי. הרב בוצ'קו כתב לי מכתב, הייתי לו את זה, שנקרא, הוא כתב לי מכתב, שהוא
למה הוא חושב שזה מותר. אבל הוא נוקט פה את המרן המחו מספרים כנתר מותר, וזה לא דומה באופן הפעולה ומותר. כאילו רק נוטשים. זאת אומרת, מי שרוצה להתיר, אפילו בלי להדליק לאור, יכול להתיר, אתם רואים, לפי הדעות האלה. לפי הדעות הכי מחמירות, אסור להתקרב למכונות גילוח. לפי הדעות האמצעיות, בדעת מרן, אומרים, תשמע, אל תהדק את זה. וזה בעצם היביע עומר, שאולי אני אסיים את השיעור ביביע עומר. אגב, הנה דוגמה לאישור שם באתר צומת, ועכשיו הוצאתי את זה באינטרנט. יש כאן אישור, ויש כאן את החברה עם הדגמים. כן, לכל חברה שם את הדגמים. אני לא כך יודע, אני לא כך אני מבין למה, כי הרי הם אומרים שאת כל הדגמים כמעט הם מתירים. אבל בואו נסיים בביע עומר. אין לכם את כל הביע עומר, יש לכם חלק, אני לא יודע אפילו איפה. תראו בעמוד, ובסוף הביע עומר. אני אנסה להגיד לכם איפה זה, ואני אצל איפה זה התרחש. עמוד 7. עמוד 7, תראו, ממש בסוף יש שם המסקנה דדינה של אבי העומר בחלק א'. מסקנה דדינה, כל איש שיכול לגדל זקנו או לתקנו במספריים שלא כאנתר, תבוא עליו ברכה. אבל אלו שאינם יכולים, אין מפני סיבות של פרנסה, אין מפני שעלו לגרום הדבר על אורי מחלוקת בבית. ומגלחים זקנה במכונת גילוח חשמלית, יש להם ממש לסמוכו בלבד, שיזהרו לא להדק את המכונה על אור הפנים, כדי שלא יעקר השיער משורשו, והמזיר והנזהר תרבה שלומם כנעם. אז לכאורה רואים מפה שהוא לא כל כך... לא מתיר לגמרי. לא מתיר לגמרי, הוא אומר, גם אומר במקום הצורך, וגם הוא אומר צריך להיזהר לא להדק את המכונה אל אור הפנים. היום הרוב מעדקים. כן? אין מי שעושה ככה. עכשיו, זהו, אז אני אגיד לכם, מי שמגלח במכונה ורוצה ללכת לפי הביע עומר, לפי הדעה הזאת, אז אסור לו לעבוד על אותו מקום הרבה זמן ולהדק את זה. אין מה לעשות. הוא צריך לעבור על זה ולהמשיך הלאה אחר כך למוצא עוד פעם, אבל לא להישאר ולחוץ על המקום. ככה, עכשיו, אני לא כך מבין למה בסוף הרב עובדיה קצת הסתייג, כי בגוף התשובה, הוא כותב הוא מביא שהפוסקים הספרדים התירו בזה, אני אגיד לכם איפה, לא יודע אם יש לכם את זה, אבל הוא הביא את הפוסקים הספרדים. הנה הוא אומר על... מצאתי הרב שלמה זלמן אוהב, שלמה בסדר. כן, זה אמרתי לכם את זה, כן, אבל איזה מקום שהוא הביא את הפוסקים הספרדים, הנה כאן. לא יודע, הוא אומר, על כל פנים. כשאינו מהדק המכונה על אור הפנים, יש לסמוך הסברן עליו. כן, כן. הוא אומר דווקא שאינו מהדק. אני יודע, אבל קודם לכן, אני זוכר שהוא תראו אותי, לא משנה, בקיצור, אבל בסופו של דבר, זה המסקנה של הרב עובדיה. בסדר? שכך לעשות. היא מובנת, אבל. לא, היא מובנת. אני מאוד מבין את זה. אני רק אומר, מי שלא עושה ככה, אי אפשר להגיד שהוא פושק, יש לו את הדעות לסמוך עליהן, כמו שהסברנו. אני רק אסיים במה שהבטחתי לאנריה, הוא ביקש עם אנריה לדבר איזה משפט או שניים, אבל אין בכלל מותר לגלח את הזקן, נכון? אז הרב עובדיה, אין לכם את זה כי זו תשובה ארוכה, הוא מדבר על האם מותר לגלח את הזקן בכלל. האם מותר לגלח? אז הרב עובדיה כאן, הוא קודם כל אומר שכתוב במדרש שישראל לפני ראש השנה, כתוב שהם בטוחים בצדקתם, ולכן מה כתוב? שהם מגלחים זקנם ורוחצים וזה וזה. אז כתוב בחז"ל שעובדה, איך כתוב שמותר להם להתגלח אם עשו? אז ברור שזה מותר להתגלח, אבל לא בטער, אבל זה מותר למספריים, מותר להיות יפים. אז הוא אומר, אז הוא מוכיח שעל פי הפשט אין בעיה. אבל תגידו לי, אבל מה עם המקובלים? מה עם תורת הסוד? ואז הוא מביא כאן בעצם מחלוקת. לפי מרן החיטה בברכי יוסף, בשיעורי ברכה, הוא אומר, על דרך האמת וסתרי תורה איסור, גמור לגלח הזקן בשיעור אופן, כמו שכתב הרב עזרא, אין לגלח הזקן כלל. כך הוא אומר. אחר כך הרב עובדיה מביא... הרב
הרב, מה שהרי אמר לו, לא לגלח את הירקן, אפילו במספריים לא לגלח? כן, כן, לא לדעת בכלל. ואז הוא אומר שהבן איש חי בעצמו, פשוט רב פעלים, הביא דברי אריזה בשאר טעמי המצוות, פרשת קדושים שכתוב את לא תשחית, כתב איסור גדול הוא לעקור או לתלוש בידו, אפילו שרה אחת בכל מקום, כי הם צינורות השפע, ולכן צריך אדם להיזהר שלא ישים ידו בזקנו למשמש בו כדי שלא יעקור ויתלוש איזה שערה. עד כאן אריזה. מה היינו מבינים אם קוראים את זה? אסור לגעת בכלל. אומר הבן איש חי, אין להקפיד כי אם בתולש ועוקר, אבל אם נשאר עיקרו של השיער במקומו, ורק הוא חותך מאורכו אין לחוש, כי לא נקר הרמז הנגמז מן השמיים באותו שיער, ועל המידה אין לחוש וזה ברוך. אתם מבינים? אם אדם משאיר את השורש ותמיד נשאר השורש, אז הוא לא עקר את השפע, כי השפע נשאר. מתי זה עוקר את השפע? שבא דרך השיער של הזקן, כאשר הוא עוקר את כל השיער, את כל הצינור, אבל הוא משאיר פתח של הצינור, כאילו. כך הוא אומר, אבל אז הוא אומר, אבל יש בעיה, למה? כי במקום אחר, הבן איש חי אמר אחרת. נכון שהוא דיבר כמו שאמר, שמשחק בזקנו, אבל אז יכול לתלוש. בשביל תורה לשמה, שמיוחס לבן איש חי, יש כאלה שנבחים על זה, כתב שגם לקצוץ ולקצר בזקן העליון אסור, ולא תיגע בו יד. תראה שהם רב פעלים לא סביר עלי אחי. אבל ברכי יוסף כתב, כל זה מדינה אמרנו שאסור מפי סתרי תורה איסור גמור לגלח את הזקן בשום אופן. והרב עובדיה למד לגרות ראייה, כן? אני לא יודע, למד את התשובה הזאת, הוא כתב, לא יודע, תורתים לי לראות שזה שנה, הוא כתב את התשובה הזאת, תאף ראש צדיק זין, לא, זה יכול להיות עובד פיסו לגרות ראייה, הרב קוק רק נפטר בתאף שין, בתאף ראש צדיק קיין. נכון? לא. כן? אז בכל אופן, מתי שהוא ראה ורומע הרב קוק, ויש מאגרות הראייה, בשם הגרח מבולוז'י, שמה שכתוב בזוהר, ואי למאן דהושיט ידו בדיקנה, כן, אוי למי שמושיט את ידו לזקן, היינו במגלח בתער. מי מביא את זה הרב? אגרות ראייה. הרב עובדיה מביא את אגרות ראייה, הרב קוק, הוא למד אגרות. שלא עובד ללמד לגרות, הוא לומד, אתה יודע, הוא סימן לעצמו במרקר את ההלכות שם, לא רק את המחשבה. אז הוא אומר, שהרב קוק אומר, על פי רב חיים מבולוז'י, שמה שכתוב בזוהר, שאסור לקחת בזקן הכוונה בתא, באיסור, אבל לא יודע איזה מספר, איזה תא. בכל אופן, יש אחרי זה דיון, מה הדין מי שעושה בסן, מי שמורח משחה. אז לפי הפשעת זה קל, זה יותר קל כי זה לא דרך השחתה. הורים המקובלים, אבל לפי הקבלה זה יותר גרוע, למה? כי אתה יכול עם סם גם להוריד את השורש. לכן היא יצאה שמבחינת הסוד יצא שבטל יותר קל במבחינה הזאת, ככה הורים פה. בסוף הרב עובדיה אומר, על כל פנים, כיוון שהפוסקים הסכימו על פי השס, שאין איסור בגילוח הזה כאן במספריים, דבריהם בעיקר נגד הקבלה, כל שכן אין לחייב ההמון ללכת על פי הקבלה, כי אם על פי השס והפוסקים, קדוש, נגמרנו לזה כמה פעמים בשיטה של הרב עובדיה בעניין הזה, אז, וכמובן שהוא צודק, אי אפשר לחייב את האנשים לעשות לפי הקבלה. לכן, מי שרוצה ללכת לפי הקבלה, והרבה דברים רואים לפי הקבלה, והוא כזה חסיד וצדיק, אז באמת, שלא יהיה גם בזקן, לא יעשה כלום, אבל מי שבינתיים הוא בדרך לשם, הוא עוד לא שם, יכול לדעת בזקן ולסדר אותו, ומפורסם שהרב צבי יהודה היה התקופה שהוא נסע לעשות שליחות בגולה בגרמניה, שם נקראו יהודים, וללמד שם התורה, אז הוא שאל את הרב קוק, האם מותר לו לסדר את הזקן כדי שאם הרב קוק יבוא לגרמניה, לכל האנשים הנאורים והמשכילים היהודים יבוא אליהם עם זקן ירושלמי, אז זה לא יראה מכובד, אז הרב קוק התיר לו. והוא סידר את הזקן באותה תקופה. הרב צבי יהודה, אחר כך חזר לארץ, הוא כבר לא נגע בזקן. אז יש עניין לגדל זקן, השאלה היא, מי שבינתיים בדרך לזה, אז ראינו פה את כל השיטות, שאלות. מקווה שפחות יעד הרבה מורים, אז שמתם לב שזה הזמן לקרוא לכם בתוך המקורות. אם הייתי קורא לכם בתוך המקורות, לא היינו מספיקים בכלל את ה...
אז אני חושב שכדי שמי שרוצה להעיד, יקרא את זה אחר כך. נכון, לא כדי לעשות את שוב. אז בשבוע הבא, בוא נעשה נושא חדש. מי שרוצה, יש לו בקשות על נושאים שמעניינים אותו, מוזמן להגיש בקשות. אז רק תראו, בואו.